איוש, היום עושים עוד סרטון חדש ביוטיוב, ובוא נראה אם נגיע לו כמה עוקבים. אז אני כאן עם חבר שלי, שלום. שקוראים לו ריי, וזהו, כן. אז אם תראו ביוטיוב תכתבו ריי, ואז אתם תראו את השם שלו, אתם תראו, ואז תיכנסו אליו בבקשה, תפרגנו בסאב, תנו לייק, תצפו בכל הסרטונים. אבל אתם תראו שיש לי סרטון אחד. נכון. אז תנו עוקבים, ואני אעשה עוד מלא סרטונים. נכון. תנו לייק. יודעים מה? אפילו אני, אפרגנים, יש לכם ערוץ יוטיוב, תגיבו. אני וחבר שלי נותן לכם סאב, נכון? נכון. ולייקים, ונגיד לכם, ונגיב, והכל. וסרטון חדש יעלה ביום יום שישי הזה, בעזרת השם. וביוש, ביי, תגיד ביי. לא. חסר עוד משהו. אוקיי? חסר עוד משהו. ורק שתדעו, הילד הזה שפה, שקוראים לו ריי, חבר שלי, כל המוצרי אינדו בקבוק, יש לו כובע. מה יש לך עוד? ערכת טיפ לבית ספר. כן. מה שחסר לו זה בוקסר אינדה, כי אסור להגיד את המילה שנייה, וחסר לו החבר ופד. ויש לו את כל המוצרים, וביוש נתראה בסרטון. לא. טוב. ביום שישי עולה לא לעלות סרטון, עולה לעלות שיר של שתינו. מה שיר? שיר. לא שיר שלי. של שתינו, כאילו. לא עשיתי אותו איתך. עשיתי לבד. עכשיו בוא נעשה עוד זה. אתה רוצה לנסף שיר? כן. זה באולם. אז נתראה לא יודע. צריך להתראה בסרטון הבא. ביי. ביי. ביי.